זה כאילו מורכב, אבל זה די פשוט, כי אינטרסים זה אינטרסים. ואם מבינים אותם, מבינים את המצב. ביבי רוצה להיות ראש ממשלה, היינו בקצה הפירמידה, כי הוא רוצה להיות ראש ממשלה. זה גם, לא, אף אחד לא יכול להגיד שזה לא יכול לעזור לו עם התיקים שלו, בלי קשר אם אתם חושבים שהתיקים האלה הם הנפצה מוחלטת, או התיקים הכי חמורים בעולם, זה יכול לעזור לו. אבל כדי שהוא ראש ממשלה, הוא חייב לשכנע מפלגות לתמוך בו. וגנץ ולפיד לא יכנסו תחתיו, ולכן האופציה היחידה שלו זה יהדות התורה, נעשה מקבט, שס נעשה עוד מקבט, וסמוטריץ' ובן גביר נעשה כיפה. זה כל כך פשוט, היחידות שמוכנות, והן גם יודעות שהן היחידות, ולכן הן יכולות לדרוש כל דבר. וזה בדיוק מה שהם עשו בהסכמים הקואליציונים. יהדות התורה ושס דרשו מביבי פטור סופי ומלא מגיוס, והן אומרות בריש גלי שזה מה שהן רוצות. הן גם רוצות לנתב כספים למגזרים, נקרא לזה מאוד ספציפיים, למטרות מאוד ספציפיות, ואם זה שס, אז הן רוצות גם כרגע להחזיר את הרידר להיות שר, ועוד דברים כאלו. סמוטריץ' ובן גביר, כל פעם, כמו שנקשיב, צריך רק להקשיב להם. הם רוצים להיכנס יותר בערבים, נעשה יד חזקה יותר, והם רוצים לעשות את המדינה קצת יותר דתית, אולי, אולי למנוע בעתיד מנשים להתגייס ודברים כאלו. יפה, אז ביבי יבטיח להם את מה שהם רוצים, יהיה לו קואליציה, מצוין, כל אחד עם האינטרס שלו, וזה מה שהוא עושה. אבל עכשיו הגיע הזמן לקיים את ההבטחות שלו באמצעות חקיקה, נכון? מה הבעיה? הבעיה היא שהחקיקה הזאת היא טיפה יכולה להתפרש כלא דמוקרטית, בגלל שחקיקה כזאת היא באיזשהו מקום לא שוויונית, לתעדף אוכלוסייה ספציפית בפטור מגיוס או לתת לה כספים, או לשרוף מכוניות בחווארה לצורך העניין של החפים מפשע, זה לא דבר שדמוקרטיות עושות, גם אם זה אפקטיבי, זה לא משהו שדמוקרטיה עושה, זה רוסיה וסין עושות, וגם הרבה דברים שקשורים אולי לדת. יפה, אז יש סכנה עכשיו אמיתית עבור ביבי, שבית המשפט יעצור, זה בית המשפט, יעצור את החקיקה שלו, לא יאפשר לו לחוקק את החוקים של שהוא יבטיח בהסכמים הקואליציוניים, ולא יוכל להיות ראש ממשלה. זהו, זה הדבר היחיד שקריטי כרגע לשחקנים האלה. ולכן הוא הלך לבחור אחד, שבמשך מיליון שנה היה בתוכנית מגירה כזאת, יריב לוין. לא משהו חדש, הוא אף פעם לא רצה את התוכנית שלו, אבל עכשיו התוכנית מגירה של יריב לוין, אלא הצטרף רוטמן, וקהלת, היא מייעצים לו, נועדה בפועל להחליש את בית המשפט לרמה ולשחק קצת עם הרכבים של השופטים, שבפועל אפשר לעקוף אותו. לפחות בית המשפט כבלם של הכנסת. ובישראל בית המשפט הוא הבלם היחיד, אין חוקה ואין כלום. אם נצליח לעקוף אותו, נוכל לחוקק כל חוק שנרצה. שוב, יריב לוין לא מעוניין לתת פטור מגיוס ולא מעוניין לשרוף מחניות בחווארה. יריב לוין פשוט לא רוצה באופן כללי, והוא אומר לנו זה המון שנים, דמוקרטיה כזאת היא ליברלית שבה המילה האחרונה היא לא של הכנסת. הוא רוצה שהכנסת תהיה את המילה האחרונה. לדעתו ככה זה צריך להיות. סבבה. מה הבעיה? הוא בהתחלה יצא נורא מהר עם כל הרצון הזה ועם כל ההצהרות האלה, והוא נעצר על ידי ההפגנות, ועכשיו הם עושים את זה שלב שלב. עילת הסבירות זה הדבר הראשון, צמצום עילת הסבירות, שתאפשר לצורך העניין מכל הדברים האלה שהובטחו שהזכרנו, רק להחזיר את אריה דרעי לשר. לא את שאר הדברים, צריך להמשיך עם כל שאר הדברים, ששוב הם אומרים שהם יעשו ישר אחרי. כדי לעשות את כל זה הם צריכים תמיכה מהציבור, נכון? הנה הציבור מצביעים, ציבור מצביעים, נעשה ציבור, נגמר לי קצת העת, הנה החלפתי עת. ציבור מצביעים של הקואליציה הוא יותר גדול משל האופוזיציה, אז זה יהיה יותר גדול מהאופוזיציה, ובאים עם אינטרס אחר של הציבור, כל אחד עם האינטרס שלו. הוא רוצה להבטיח את מה שהם רוצים, הם רוצים את מה שהם רוצים, הוא רוצה להיות ראש ממשלה, הוא רוצה שהסמכות האחרונה תהיה של הכנסת, והציבור רוצה משהו אחר. הציבור לא מעוניין, לפחות רוב הליכוד הליברלי, לא מעוניין בפטור מגיוס או לשרוף מחנה בחווארה. הוא רוצה שקולו יישמע, שבית המשפט יהיה יותר מגוון, פחות שמאלני. יש פה משהו נכון שבית המשפט היסטורית עדיין יותר אשכנזי שמאלני ולא משקף את היותר ימניות של 40 שנה בשלטון. יש לזה סיבות היסטוריות מסוימות, אבל זה המצב, וזה המצב הזה יחסית ככה. מה שקורה כרגע זה שאומרים לציבור מסוים, נגיד אנשים כמונו, מזרחים מהפריפריה, נקרא לנו אזרחי סוג ב', נכון? תימנים מהפריפריה, שהסיבה שהמצב שלנו כזה, או אי אפשר לעזור לנו, זה מאיזושהי סיבה, אני לא יודע איך הם מנסים, למה אני אמור לחשוב שהאשכנזים, ביבי, לוין ורוטמן,
לא עזרו לסבתא סעדה מאליקים וסבתא צביה מחדרה, זה בגלל בית המשפט, איך הוא מנע מהם לעשות את זה, אבל לצורך העניין, יש סיבה מסוימת שבה חלק מהאזרחים לפחות, המצביעים, מאמינים שהם כן צריכים לתמוך ברפורמה, כדי לשפר את המצב שלהם. עכשיו שוב, צריך לשפר את המצב שלהם, חד וחלק, שלנו, אבל לא, זה לא מה שהחבר'ה האלה בכלל מנסים לעשות. הם צריכים שאזרחים מסוימים יתמכו בגיוון, בתיקון של בית המשפט, אבל לא תיקון על ידי כך שמזיזים אותו ימינה עם שופטים ימני ומזרחים. אף אחד פה מהמזרחים לא יהיה מחר שופט כאן בגלל זה. אז לא מנסים להזיז בית משפט ימינה כמו שכבר ביבי וסער ושקד ניסו לעשות עם סולברג, כי בית משפט ימני רגיל במרכאות עדיין יכול לפסול חוקים. אומרים שיש בעיה שצריך לתקן בבית המשפט, ורוצים את התמיכה של, תיקון הבעיה, אבל התיקון הוא בעצם עקיפה. זה כאילו לא נתקן את הבלם הלא טוב של הכנסת, נעקוף אותו. שזה פתרון מאוד לא אחראי ומאוד מסוכן, שביבי פשוט נאלץ לבחור בו בשביל שכל זה יתקיים. זה הפתרון היחיד שמקיים את זה. אז יש אזרחים שרוצים את זה, יש מצביעים של הקואליציה שלא רוצים את זה, יש באמצע גם סימני שאלה, יש כמובן את המתנגדים, יש קרע בין הקבוצה הזאתי לקבוצה הזאתי, הקבוצה הזאתי מתנדנדת, יש המון קרעים בעם, בין, לא יודע, אי אפשר לקרוא את זה שמאל, כי אין באמת שמאל, אבל מה שמצחיק זה שרוב העם יכול להגיע להסכמות די מהר. רוב העם חושב אותו הדבר, רוב העם לא רוצה לתת לכנסת כוח בלתי מקובל, רוב העם לא רוצה שיהיה פטור מגיוס, רוב העם לא רוצה לסוף מוכניות בחווה, ורוב העם לא רוצה לא כפייה דתית ולא כפייה חינונית ולא שום דבר כזה. רוב העם יכול בקלות לשבת מחר בלי הפוליטיקאים ולמצוא פתרון שיהיה מקובל על כולם, שבו בית המשפט זז יותר ימינה ויותר מגוון מזרחית, כל עוד הוא לא משלט על ידי פוליטיקאים. אין לאף אחד התנגדות עם העניין הזה, שזה מה שמניע הרבה מאוד אנשים פה. הבעיה היא שהפוליטיקאים הם מובילים את התהליך מאינטרסים אחרים לחלוטין של הציבור. כל זה יוצר את הקרע הזה בעם, והדרך היחידה לפתור את זה זה על ידי כך ש לצורך העניין נעשה גבוה גנץ, גנץ גבוה, או לפיד, לפיד הוא עשיר והוא גם היה פרזנטור של בנק, נעשה דולר, או ליברמן נעשה זקן. אני שנייה אתעלם מהערבים כי הם לא שחקן, ואני אתעלם מהשמאל כי זה 4-5 מנדטים שלא משלם לאף אחד. אם הם ייכנסו לתמוך בביבי, הוא לא יצטרך לקיים את ההבטחות האלה, והוא כנראה ישר יגיד ליריב לוין, עזוב, אני תחזיר את התכונית למגירה. אבל הם לא נכנסים תחת ביבי, כי הם מבחינתם ניסו את זה בעבר והם נכוו, והוא עבד עליהם, והם לא מאמינים לו כרגע. אז הדרך היחידה של ביבי, להישאר ראש ממשלה, וככה להיות במצב יותר נוח מול התיקים, הלא משנה אם הם נכונים או לא נכונים שלו, זה על ידי כך שהוא מוציא, בגלל כך שהוא מכניס את אלו לקואליציה שלו, ונשאר ראש ממשלה, על ידי כך שמבטיח להם הבטחות שהן טיפה לא דמוקרטיות, ובשביל זה הוא צריך לחוקק חוקים שהן טיפה לא דמוקרטיים, שבית המשפט יכול לפסול גם אם הוא מוזז ימינה, ולכן צריך תוכנית יותר ספציפית של יריב לוין שעוקפת את בית המשפט, שמקבלת תמיכה ציבורית מאזרחים מסוימים, שבסך הכל רוצים להיות לא אזרחים סוג ב' באופן לגיטימי, שלא ממש קשור לרפורמה הזאת. כמובן שדבר נוסף שיכול לפתור את הבעיה זה המשך המחאה, מה שיחייב את השותפים הקואליציונים ואת יריב לוין לרדת מהדרישות שלהם, והכנסת תיאלץ במרכאות לעשות את העבודה שלה ולמצוא פשרה שבאה לדאוג לאינטרס של אזרחי ישראל באמת ולא של פוליטיקאים ספציפיים מצד כזה או אחר.